wake up. חשבנו לקרוא לו ראשון המפיל. שקלנו לקרוא לו ראשון המשוגע. Can you be serious? Well, maybe for a second. No, see. כמעט קראנו לו ראשון המשפחתי. Happy birthday. Don't forget to wash your bottom. עד שמצאנו את השם המושלם. ראשון החדש והמצחיק מאוד, כי יש בו שלוש סדרות חדשות ומצחיקות מאוד. Wow. Erase the moron. What is your name? Wait, I know this one. I don't want you to get angry or confused or scared, but I'm thinking about going back to work. Thank you. ראשון החדש והמצחיק מאוד, כי יש בו שלוש סדרות חדשות ומצחיקות מאוד. מ-9 בפברואר, ב-YES Comedy וב-YES VOD. Perfect. ערוץ שומר לעצמו את הזכות לשנות את השם בכל עת לראשון החדש. Even better.